אני עושה אנבוקסינג של האיש הכי חזק בעולם. הכי חזק בעולם? כן. תתחיל את הדבר הזה. כן. אוקיי. הוא כזה הכי חזק? מה זה? הוא כולו שרירים. נראה אותה? או, תראה לי. מה זה? הוא כולו שרירים, מיכאל. נכון? מה אתה רוצה לעשות איתו? לזרוק אותו. מה לזרוק אותו? לזרוק אותו. לאן? בוא הנה. בוא. לזרוק אותו מכאן. מאיפה? מכאן, מה נראה לך? עד למטה? כן. אני לא מאמין, נו. אתה חושב שהוא ישרוד את זה? כבר? כן. אוקיי, תכוון את היד טוב. תכוון את היד טוב. מה? אתה חושב שהוא נמעך? לא, נראה לי הוא הלך. אין סיכוי שהוא הלך. טוב, בוא נחזור, נראה מה קורה איתו. בוא הנה. בוא. יו. נראה תיגע, רגע. זה מה שקרה לו? כן. מאיפה הם בנו אותו? נראה? בוא נראה אם הלך. לא קרה לו כלום. ואיך אני מחזיר אותו ליותר גיל. תראה מה זה, איך הוא חזר, הוא נפל מקומה שביעית. הרביעית. רביעית. וואו, כל הכבוד.